הלו. כן, זה פועל. ראיתי את האור האדום מהבהב. אז אתחיל מחדש. הלו, יריביי העלובים, הכלבים חסרי השכל. אני בטוח ששאלתם את עצמכם, מי יהיה זה שיביס אתכם? זה אני! מיסטר טינקלס, זה הזמן לאמבטיה! מאז ראשית דברי ימי העולם, היו יריבויות רבות, רוויות דם ומרירות. אבל אף לא אחת מהן הייתה כה אלימה, כה אכזרית, כמו זו שהתנהלה במשך אלפי שנים בחצר האחורית שלנו. 100 מיליון כלבים הפקידו את גורלם בידיכם. שילחו לשם את הסוכן החשאי הכי מיומן במהירות האפשרית. אם אני הולך להיות סוכן חשאי, מגיע לי שם יותר מוצלח. חשבתי על מחסל בלי פשרות. עליתי אליך חתלתול ואתה בצרה גדולה. אתה טועה, גור קטן, אתה זה שבצרה. תיזהר! היכונו למלחמה הכוללת הכי מצחיקה שהעולם ידע אי פעם. השלטון לחתולים! או לא, גוף זר הופיע על הרדאר! והגיבור הבלתי צפוי, שמחזיק בין טלפיו את גורל העולם. אני סוכן חשאי. כלבים נגד חתולים. שכחת שאנחנו מנסים להשתלט על העולם? שבו, חכו, צפו. שערות יעופו באוויר. חתולים לשלטון. בקלטות וב-DVD